אתה יכול להגיד הכל צהוב. אם אני מדבר איתך ואם אני מדבר איתך, בסוף זה או איתו או עם הקיר, בסופו של דבר, בכמעט אחרון, זה צהוב וצהוב. בדיוק על זה אני לא מדבר. זה בדיוק מה שאני רוצה להסביר. זה אני לא מדבר. בדיוק מה שאני רוצה לחדד, שאני לא מדבר על זה. להבין שבסוף, תתרכז טוב טוב, להבין שבסוף זה צהוב וצהוב, על זה אני לא מדבר, זה לא מה שאני מוכר פה, זה מוכרים הרבה אחרים בחוץ. אני מדבר על מקום אחר, על מקום שאתה מספיק כנה עם עצמך, שאתה לא יודע אם זה צהוב צהוב, אתה לא יודע אם זה צהוב לבן, אתה לא יודע. לא בסוף, לא, ובסוף לא ידעתי שיש הבדל, כי ראיתי ששניהם צהובים. לא, לא, לא. לא, אז אני יודע שיש פה שינוי צורות, אבל אם אני אתמקד, אני אבין שזה לא משהו שבסופו של דבר, כאילו, אני יודע איך זה. מה אתה אומר בעצם? מה? מה אתה אומר שכן? אני מנסה להסביר שאם בן אדם הולך למוחלט, הוא בסוף מגיע למקום שהוא לא יודע כלום. עכשיו, זה לא שהוא, זה קשה להבין את זה, אבל זה לא שהוא מבין שהוא לא יודע כלום, כי אם אתה מבין שאתה לא יודע כלום, זה מנטרל אותך מלפעול. לדוגמה, אתה עכשיו נמצא בסדק, אתה עכשיו נמצא עכשיו מנסים לראות עליך. זאת אומרת, אני צריך להגיד לדוגמה בסרטים, שיש לך את האקדח, ועל שני אנשים, הוא אומר לך תראה עליו, הוא אומר לך לא, תראה עליו. עכשיו אם אתה לא יודע מה אתה עושה, אתה לא יורא, נכון? אבל אני לא מדבר על זה, כי אם אתה לא יודע, אתה לא יורא. זאת אומרת, אני לא יודע אם זה הוא, זה לא יראה. או שאתה יורא באוויר, שאתה לא יודע מה לעשות, אתה לא זה. אני מדבר על מקום אחר. מקום שאתה לא יודע שום דבר בכלל. אז יכול להיות שאתה רואה, יכול להיות שאתה לא רואה, יכול להיות שאתה רואה בשניהם, יכול להיות שאתה רואה באף אחד, יכול להיות שאתה רואה בעצמך, הכל יכול להיות. אבל זה לא מקום שאתה יודע. אז לא, זה לא, וחשבתי רגע, הוא צודק, הוא צודק, הוא צודק, הוא צודק, הוא צודק, לא יודע. אז אני לא עושה כלום, לא, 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 אני לא מדבר על זה, לא מדבר על זה בכלל. אז כאילו בוא נגיד, אתה פועל בעולם, כאילו בוא נגיד, כאילו... אתה לא פועל בעולם, לא נעשה את ההיפוך, אתה לא פועל, זה מעצמו קורה, שכח, לא פועל. בסדר, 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 אתה כאילו זז, בסדר, יש תנועה, אתה כאילו, אתה... אתה נע. אתה נע. אוקיי. בסדר? כמו הלב ברוח. כמו הלב ברוח, בגלל הזה, בוא נגיד, כאילו, גם סיכרה, אתה נע כמו הלב ברוח, ואין הבדל. אבל... לא פעם, יש הרבה פעם. לא, בסדר, שנייה, בסדר? אבל בוא נגיד שאני לא מזוגק אל כמוך, בסדר? כאילו, במיונים אחרים. אז אני פועל בעולם, ואם ברצונות, שאתה יודע, כאילו אני זז לפי פעם ככה, יש לי רצון, 60%, 40%, בסדר? נגיד, עכשיו אני צריך, סתם דוגמה, בא לי בבת זוג. כרגע אין לי רצון, מחר יש לי רצון, אבל זה לא כל כך מהותי, אני פועל. אני הבנתי אותך, אבל לא הבנת אותי. אני הבנתי אותך שבריץ אתה רוצה לדעת מה ההבדל מה שאני מדבר, מה שאתה מציג. לא, אני רוצה להבין אם אני מבין איזשהו... יש עוד פעם, יש בן אדם כמוך, כמוך, או כמוך, שהוא בחלק מסוים חושב שיש הבדל, בחלק מסוים חושב שאין הבדל. בחלק שהוא חושב שיש הבדל הוא מנסה לשנות, בחלק שהוא חושב שאין הבדל לא אכפת לו, לא מעניין אותו, הוא לא מנסה לשנות. זה נכון? כשאתה חושב שאין הבדל, אתה לא מתאמץ לשנות. זה או שאני חושב שיש הבדל ואז אני מתאמץ לשנות, או שאני חושב שאין הבדל ואז אני משאיר את המצב כפי מה שהוא, נכון? יש מצב שאתה חושב שאין הבדל ואתה הולך לשנות? כשאתה בתודעה של אין הבדל אתה הולך לשנות? לא, או שיש הבדל ואני משנה, או שאין הבדל ואני לא משנה. אין, אני לא יכול לצאת לשנות מתוך הבדל. ברמה מסוימת כן, אבל ברמה שאתה אומר, מה זה משנה אם עכשיו אני פה איתך ממדר איתך, או שעכשיו אני כאילו בבית? תקשיב, תקשיב. אתה צודק, אבל אם לפני שבאת לפה היית ב-100% בחווה שזה לא משנה, לא היית בא לפה, כי זה כרוך בפעולות. נכון, בסדר. בדיוק, אז זה משנה, אבל זה לא משנה. נכון, נכון. ומהצד שזה לא משנה אם לבוא לפה או לא לבוא לפה, לא היית בא לפה, כי כבר היית שם. ומהצד שזה כן משנה, באת לפה, עד כאן נכון? כן. ואני מדבר על משהו אחר. אני מדבר על מקום שבו אתה לא יודע שום דבר, ואז מתוכו אתה יכול כן לבוא לפה, למרות שזה לא משנה, לא בגלל שאתה מדחיק את הלא משנה. אבל זה לא משנה. אתה בא לא משנה עצמו. שנייה. אתה מבין את ההבדל? תקשיב, כשאתה נכנסת לרכב, היו לך שתי חוויות תוך כדי שנסעת. חוויה אחת אמרה לך, זה לא משנה איפה אני נמצא, חוויה שנייה אמרה לך, אני רוצה להגיע לשם, נכון? לא, לא, הייתה לי חוויה שרציתי לבוא, כי כרגע זה היה לי יותר נעים או שיושב בבית, בסדר? אז כי זה שינה לך. כי זה שינה לי, אבל אם אני מסתכל באותו שנייה, אני יכול גם לא לבוא, זה לא עד כדי כך קריטי. זה נכון. זה לא משנה כל כך. אבל אני טועה. אבל אז כל הדברים אני זה... תקשיב, התודעה שלך, התודעה באותו רגע, כשהיא הייתה על הלא משנה, היא הייתה משאירה אותך במקומך. לא, באותו שעשיתי זה היה כן משנה. מה? אם אני בתודעה שלא משנה שום דבר, אז אני לא יכול לזוז.
יפה, בדיוק על זה אני רוצה לשלול. זה מה שאני מנסה לשלול. אז אני הייתה לי בעיה, הרבה זמן ככה. מה שאני עושה? אנחנו מבינים, הוא נגיד מציג את הקונטרס, אני מנסה לשלול את מה שהוא אומר. לא, אבל אתה יודע, שאתה לי. לא, תמי. אני הייתה לי בעיה באמת, הרבה זמן, מה עכשיו אני עושה? מה אני עושה? עכשיו באיזשהו מקום, אני פועל, כאילו לפי מה שבא. יש קצת תכנונים, יש קצת זה, אבל אני פועל, זה לא קריטי. אם הכבוד אני הולך לעבודה ומחר וכאילו אין לי פאנצ'ר, זה לא קריטי, אני לא אגיע לעבודה. אני מבין, זה לא נכון. בוא נדבר. אני כן רוצה להגיע לעבודה. תעצור, תעצור, שנייה, תעצור, תעצור. אתה עכשיו נוסע לעבודה, להיות לך פאנצ'ר, זה לא קריטי. עכשיו בוא נתרכז בזה שנייה. כשאתה בראש חושב על כמה זה רע, זה קריטי. כשאתה בראש חושב, אבל מה זה משנה? זה לא קריטי, נכון? אבל זה הפעם לא בו זמנית. זה או שהפוקוס שלך, על מה זה משנה בכלל? בכל מקרה אני מת בסוף, או פוקוס שלך, לא זה משנה, אני רוצה למות כמה שיותר מאוחר, נכון? זה תמיד אחד מהשניים, נכון? זה לא בו זמנית. אתה לא יכול להגיד, אני ממש רע לי, ממש זה, ושבו זמנית זה בכלל לא שינה לך. אבל בו זמנית, באותו רגע, באותו מקום, לא בשני רגעים שונים, לא בחלקיק רגע. אצלך אתה בחלקיק רגע אחד, זה לא משנה, בחלקיק רגע אחד, זה לא בו זמנית, יפה, אז אני מדבר על הבו זמנית. אני מדבר על הבו זמנית. אז אני מסביר לך, אני מסביר לך. אז אני מסביר לך. התודעה, לא משנה. אם הוא אומר לך להקשיב, אתה מתעלם ממנו. אם אני אגיד לך להקשיב, תתעלם ממני, תקשיב לעצמך, שאומר לך להקשיב לי. תסתכל. אבל איך אפשר להגיע לדבר כזה? אני מסביר אותם. התודעה הזאת, יש לה לימיט. לימיט, מוגבלות. בשכל, מה שדיברנו קודם, בשכל יש לך לימיט. אתה לא יכול לחשוב על דבר והיפוכו. אתה יכול לחשוב שזה משנה, ואתה יכול לחשוב שזה לא משנה. השכל, התודעה, הרובוט הזה, המנגנון, או שהוא חושב שזה משנה, או שהוא חושב שהוא לא יכול בו זמנית שני דברים הפוכים. עכשיו, כשיש לך דבר ביום יום, אז אם השכל מבין שזה רק משנה, זה רק משנה, אם הוא מבין שזה לא משנה, זה לא משנה, ומבין שזה גם וגם, זה גם וגם. אבל עדיין השכל יש לו לימיט. התודעה לא יכולה באותו רגע לחשוב גם את המשנה וגם את הלא משנה. לחשוב מאה אחוז. איך אם אבל, שנייה אמרת שאנחנו... התודעה לא יכולה. מבינים שהתודעה יכולה להסתכל על אותו אחד של המטבע. ברגע אחד. ברגע אחד. בחלקיק רגע. כן. נכון, נכון. אז יש כאלה סתם דוגמה, אם דוגמה... בדיוק על זה אני מדבר, שיש פתרון. מה? יפה, יפה. שמי שילך עד הסוף, בסוף התודעה שלו תשתנה, שהתודעה תוכל לחשוב גם על הדבר וגם על היפוכו באותו רגע. זה בדיוק מה שאני מסתכל. אבל שנייה אמרנו שדיברתי איך שגם חם 100% וגם קר 100%, אני אקרא לו משה, אמרת לי אין דבר כזה. שכח מה אמרתי, מסביר לך כעיקרון, לא משנה חם וקר, כעיקרון, השכל שלך, המערכת הפעלה מסוגלת להבין שזה משנה, מסוגלת להבין שזה לא משנה. ומתוך שתי הפרספקטיבות האלה, יפה, זה הצד, זה הצד. אתה לא יכול לראות גם את הצד הזה, אתה יכול לראות את הצד הזה, יכול לראות את הצד הזה, לא יכול לראות את שניהם. עכשיו, כשאתה פועל ביום יום, אתה פועל בחלק מתוך זה, חלק אכפת לך, חלק לא אכפת לך, כי אתה פועל משני הצדדים. אבל אתה לא בו זמנית רואה את שני הצדדים, ופועל מתוך זה שאתה בו זמנית רואה את שני הצדדים, נכון? לא. יפה, יפה, ולכן קוראים לזה חוסר שלמות. הוא לא גם פה וגם פה בו זמנית, הוא תמיד או פה או פה. אם הוא בנפרדות, רע לו שהוא לא באחדות, אם הוא באחדות, רע לו שהוא לא בנפרדות, בשניהם יש לו חיסרון, זה הסיפור. אם הוא אומר לא אכפת לי משום דבר, אז טוב לו שלא אכפת לו משום דבר, אבל רע לו מזה שלא אכפת לו משום דבר. ואם הוא אומר אכפת לי מהרבה דברים, אז הוא שמח שלפחות אכפת לו ממשהו, אבל רע לו מזה שאכפת לו ממשהו. בקיצור, הוא נצטרך משני הצדדים. איך אתה מקבל את החוויה הזאת שאתה יכול לקבל את שתי הדברים, כמו שאתה אומר, שיפתח לך איזושהי דרך למקום? אז אני מסביר. אז אם בן אדם הולך עם אחד מהצדדים עד הקצה האחרון, הוא בסוף פוגש, הוא בסוף מגיע לשני הצדדים במכה אחת. אם אתה אומר, מהיום הכל משנה לי, או שאתה אומר, מה שום דבר לא משנה לי, או שאתה אומר, מה שאתה רוצה, אתה הולך עם הצדד. תקשיבי, אין דבר כזה אצלי, הכל משנה לי, כאילו, הכל משנה לי, אז מה משנה לי, רק שנייה. הצעד שלי, המחשבה שלי, הפעולה שלי, אני יכול להגיע, אני לא אזוז. תקשיב, נניח, שלא תזוז. ואם לא משנה לי, אז גם אני לא עושה שום דבר. תקשיב, שכח, אני קפצתי איתך מהר מדי. אתה שאלת אותי איך עושים, ואני כבר עניתי לך איך עושים. שכח איך עושים. אי אפשר לעשות, בסדר? לא משנה אם אפשר או אי אפשר. נושא השיחה זה קודם כל, האם הבנת שאני מדבר על משהו אחר בכלל? כן. יפה, אני, מה הבנת? הבנתי, זה לא שאתה אומר כאילו אני לא יודע, אבל אתה כאילו פתאום עכשיו כאילו השתתקת.
כאילו, זה לא זה. אני רוצה שתסביר לי בשכל שלך, מה ההבדלים בין מה שאתה הצגת לבין מה שאני מציג. במה שאני כאילו בחיים, ביום יום שלי, אני יכול להיות בנקודה ספציפית, או שזה טוב, או שזה רע, ואני מחליט. או שזה לא משנה, או שזה טוב או רע. זאת אומרת, לא, בוא נחדד כבר. בוא נעשה כאן, כאילו, כך דוגמה שיפה. נסעתי לעבודה, באתי ללכת לבית כסף, נהיה לי פאנצ'ר, נכון? אני יכול לקבל לפעול, להגיד איזה חרה לי בחיים, אבל בוא נכון שנייה, תחליט רק שנייה. לא קרה כלום. מה קרה? יפה. כאילו, לא שתיהם ביחד. אני לא יכול לחוות, כאילו, טוב ורע ביחד. לא, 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 לא טוב ורע. לא, כאילו, להסתכל על שאתה אומר, זה גרוע לי, אז אתה על הטוב ורע. כשאתה אומר את זה רע לי, אז אתה על הטוב ורע. כשאתה אומר לא קרה כלום, אז אתה לא טוב ולא רע. לא, אתה מבין את ההבדל? זה לא, לא שאתה לא יכול להיות טוב ורע. אתה לא יכול להיות טוב ורע במקביל לשווה. אתה יכול להיות טוב ורע בו זמנית. כשאתה אומר איזה גרוע לי, אתה מתכוון באופן יחסי, כי באופן יחסי זה טוב לי, באופן יחסי זה רע לי. אבל כשאתה אומר כלום לא קרה, זה לא טוב וזה לא רע. נכון? נראה, אתה יכול להגיד את זה. נגיד שקרה לך פאנצ'ר, מצד אחד אתה יכול להגיד איזה גרוע, דיינו, יכול להיות יותר גרוע, מזל שרק ככה זה גרוע, אבל זה גרוע. אני יכול להסתכל עליו, אתה יכול להגיד לא קרה כלום. אני יכול גם להסתכל עליו, כאילו הנקודה בסך הכל, כאילו, מה קרה? נכון, להקטין את הרע. אבל אתה לא יכול בו זמנית, לא אכפת לי מה, רק אתה לא יכול בו זמנית. מה שאתה רוצה, רק אי אפשר בו זמנית את שניהם. זה או פה או פה. או שאני אומר שזה בסך הכל, או שאני מסתכל על נקודה. אי אפשר בו זמנית. יפה, ומה אני אומר, ומה אני מנסה לטעון? אתה טוען שאפשר את שניהם בו זמנית. נכון. ואיך אפשר את שניהם בו זמנית, אבל זה לא הגיוני, זה הדבר... לא, תלך עם משהו עד הסוף. אם יש בעולם משהו לא הגיוני, אז מה שאני אומר זה הכי לא הגיוני. ואם אתה אומר, תראה, יש משהו שאתה שומע, אם אתה רוצה להיות בטוח במשהו, משהו שאתה בטוח בו ב-100%, אתה רוצה לדעת במה לדוגמה אתה יכול להיות בטוח ב-100%, זה שאני לא צודק. כולם אולי צודקים, אלי, עד 100% אני בטוח שהוא לא צודק, 100%, אין אפילו אפשרות שהוא יצודק, למה? כי הוא אומר דבר שלא יכול להיות בהיגיון בכלל. פעם רבי נחמן הייתה עליו מחלוקת. אני שהיגיון אומר שאם זה לא גזיני, זה לא מוסר בבריאות. הדבר הוא עוד משהו שאני יכול להגיד. אם היית מבין את שאתה אומר לא אומר שזה לא יכול להיות, פירושו שזה יכול להיות. אם באמת היית מבין שזה יכול להיות, כבר היית שם. אתה לא באמת חווה... שזה שזה לא אומר שזה לא יכול להיות, זה באמת לא יכול להיות. כי אתה באמת מבין את זה, אתה באמת חווה את זה, כי אם היית חווה את זה, כבר היית שם. זה כמו שמישהו אמר לי, אני משקר בהכל. אמרתי לו, אם היית חושב שאתה משקר בהכל, היית איש אמת. בן אדם שאומר, אני שקרן, אם הוא באמת מתכוון לזה, טוב לו. רק הוא אומר, אני שקרן, אבל בתוכו הוא אומר לא, אבל יש דברים שאני אומר את האמת. ואיך אתה יודע כמה אני מתכוון? אז אני אומר לך, שאתה לא מתכוון לזה, אתה לא חווה ב-100% את ההיפוך. איך אני יודע את זה? אתה יודע, תבדוק אם אתה יודע. לא, איך אני יודע את זה? אתה לא יודע שום דבר, תקשיב. רגע, שכח עבר נושא. אז מה שמסופר לרבי נחמן זה שהוא הייתה עליו מחלוקת. אז היה תמיד את הוויכוח, האם אתה שייך לתלמידים שלי, כן או לא. עלינו אתה או לצרנו? לאיזה מחנה אתה שייך? החסידים של רבי נחמן או לא ששונאים אותו? ואז הוא מחדר, רבי נחמן אמר למישהו, אמר לו, תקשיב, אתה עדיין לא נחשב לחסיד שלי. אמר לו, מתי אתה תהיה תלמיד שלי?